נוהל הפסקת הליך מדורג עקב פרידה או פטירה של בן הזוג הישראלי. שלום, שמי יהושע פקס, אני עורך דין שעוסק בהגירה לישראל, ועכשיו אנחנו נדבר קצת על הפסקה של ההליך המדורג. אז קודם כל, מה זה ההליך המדורג? מדובר כידוע בהליך הסדרת מעמד בישראל עבור בן זוג זר, בין אם מדובר בנשואים או ידועים בציבור, אבל האזרח או התושב הישראלי רשאים להביא בן זוג אזרח זר, ובהליך מדורג שלוקח בין 5 ל-7 שנים להעניק לו אזרחות או תושבות ישראלית, ובמהלך ההליך, עוד פעם כידוע, בשלבים הזר יקבל בהתחלה אשרה לעבוד בישראל, אחרי זה תושבות מסוג ארעי, א'5, בהמשך תושבות קבע ולבסוף גם אזרחות ישראלית. אז זהו ההליך המדורג, וזה מבוסס על הימצאות של בני הזוג בישראל ועל כנות הקשר ביניהם, וגם על זה שאין מניעה אחרת פלילית או ביטחונית או בעיות אחרות. אבל בחיים, כמו בחיים, לפעמים המציאות היא כזאת של בני זוג שמתחילים את ההליך בצורה באמת של אהבה, בצורה כנה ואמיתית, אבל במהלך ההליך או שהם נפרדים, או שגם בן הזוג הישראלי יכול ללכת לעולמו, ואז מטבע הדברים ההליך המדורג נפסק. אז עולה השאלה בעצם, בן הזוג הזר היה במסלול נכון של מספר שנים לקבלת תושב קבע או אזרחות ישראלית, אבל עכשיו זה נקטע באמצע. אז איזה מעמד מגיע לבן הזוג הזר? אז יש נוהל מאוד מסודר של משרד הפנים, שקודם כל מבדיל בין מצב של פרידה עקב גירושים או פרידה, לבין מצב של פטירה, אבל בכל מקרה יש תנאים מסוימים שבגינם או שהזר יקבל איזשהו סוג של מעמד בישראל, או שברוב המקרים הבקשה מועברת לוועדה ההומניטרית שעליה דיברנו בסרטון אחר, ועדה הומניטרית לקבלת מעמד בישראל עבור זרים, שמחליטה האם בנסיבות האלה בן הזוג הזר באמת מקבל איזשהו מעמד בישראל או שצריך לעזוב. אז קודם כל צריך להבין שאין זכות קנויה לאזרח זר שפעם היה נשוי לישראלי, אבל עכשיו הישראלי או שהם נפרדו או שהישראלי הלך לעולמו נפטר, אין איזשהו זכות קנויה עבור הזר להיות בישראל. מה שכן, יש מצבים שבהם כן גוברות הזיקות של הזר לישראל, ובמצבים כאלה או שהוא יקבל מעמד או שהבקשה תועבר לוועדה ההומניטרית. הדבר הראשון והכי חשוב זה ילדים משותפים, כמובן שהילדים האלה יהיו ישראלים, כי בן הזוג הישראלי היה ישראלי, ולהם כמובן יש זכות להיות בישראל. אז אם הזר, וברוב המקרים ההורה הביולוגי הוא בעל המשמורת כלפי הילדים האלה, אז זה זיקה כמובן מאוד חזקה. דבר שני, ההליך עצמו היה חייב להיות כנה ואמיתי. אז אם מגלים בדיעבד שמשהו היה לא קשורה, זה בהחלט בעיה גדולה. הדבר השלישי זה חלוף הזמן. כמובן אין אותו דין לכאלה שרק התחילו את ההליך, לבין כאלה שנמצאים כבר כמה שנים או לקראת סוף ההליך. בדרך כלל, כלל אצבע זה שהזר חייב היה להגיע למצב שיש לו כבר מעמד ארעי א'5, וזה באמת קורה בדרך כלל בחלוף הזמן. חוץ מזה יש כל מיני נסיבות הומניטריות וזיקות לישראל, או היעדר זיקות לחו"ל, שגם יכולות לחזק את הטענה לגבי הישארות של הזר בישראל. אז נוהל הפסקת הליך מדורג מדבר על זה שכאשר בני הזוג נפרדים, כמובן שצריכים להודיע למשרד הפנים, אחרי זה קובעים להם ראיון. הראיון יכול להיות ביחד או בנפרד. צריך להבין שיש מצבים גם שהפרידה היא לא קלה ולא פשוטה, ולעיתים הישראלי יכול להשתמש בנושא הזה, שהוא יודע שהזר יורחק מישראל כקלף נגד הבן זוג לשעבר, או נגד הילדים כמובן, ולאיים בהפרדה מהילדים. אז גם משרד הפנים צריך לנהוג ברגישות. מרגע שמקבלים דיווח על הפרידה צריך לקבוע ראיון, הראיון גם יכול להיות בנפרד,
לרעיון הזה אתם יכולים להתלוות באמצעות עורך דין ופקידי משרד הפנים אמורים לשמוע את שני הצדדים. כמובן שאם באמת בני הזוג נפרדו, אז ההליך לא יימשך, אבל בכל אופן הנושא צריך להיעשות בצורה מסודרת, עם הודעה, עם רעיון, עם מכתב לגבי החלטה או העברת התיק לוועדה ההומניטרית. אז אם יש לכם שאלות לגבי נוהל הפסקת מעמד של בן זוג זר בישראל, מוזמנים לפנות אלינו, נשמח לשמוע את הנסיבות, לראות האם יש צורך בליווי מול משרד הפנים או בהגשת בקשה לוועדה ההומניטרית. תודה על ההקשבה.